באתר מדרג תמצאו מתקיני פרקטים באלפי בעלי מקצוע נוספים מדורגים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. היי, אני ג'וי, מתקין וספק בתחום הפרקט, והיום אנחנו נדבר על פרקט במטבח. אז בעצם החשש הוא לגיטימי מלעשות פרקט במטבח, מחשש של מים שנשפחים, חומרים וכולי. אז תנו לי להרגיע אתכם, אין שום בעיה לשים כל סוגי הפרקטים במטבח. גם אם קרה ונשפח לי איזשהו חומר או שמן, אנחנו מנקים מיד ולא קורה כלום לשום חומר. פרמטר חשוב כשאנחנו מתקינים פרקט במטבח, להתייעץ עם הספק. מה בא קודם? מטבח או פרקט? זה שונה בין למינציה, בין SPC ובין עץ. חשוב להתייעץ עם הספק על מנת לשמור על האחריות גם של המטבח וגם של הפרקט. מבחינת ניקיון, אנחנו מנקים פרקט במטבח עם סמרטוט לח, עם שואב אבק ועם מטאטא. בשום פנים ואופן לא שופכים מים על מנת לנקות פרקט. באתר מדרג תמצאו מתקיני פרקטים באלפי בעלי מקצוע נוספים מדורגים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.